בוא נלך לשטוף ידיים. רגע, הנה, תראה, בוא תסתכל, אני עושה נחש, לא היו בבוקר. בוא תראה, בוא, תראה. תראה, וואו, כבד. זה 25 קילו. וואו, אתה כבד. אושרי, אתה רוצה להיות לידה? כן. מרגישים את כל השרירים שלו. אתה יפה. זה לך שזו פעם ראשונה שאני מחזיקה נחש ביד, נכון אורי? פעם ראשונה. אמא, תראי, אושרי, תראה, אושרי פלשר. וואו, תראה, אני ממש מרגישה את התנועות שלו. אושרי! תסתכל על אמא. מה יש לי? וואו, אתה יפה. חזק, אורי, כאילו אם כזה דבר נפתח סביבך? לא לא, הוא לא חונק, אבל כאילו אני מסתכלת על השרירים שלו, אני מרגישה את השרירים. הוא עושה עם הזנב כזה. כי אני נותנת... הוא מחפש אבל להתאפס עליך. מרגישה? רוצה לתפוס לך את היד נראה לי. לא, הוא לא זז, תראה, הוא... כן, הזנב. ברגע שאת רגועה, אני רואה שאת רגועה. ברגע שאת רגועה הוא לא יזוז. אם את לא רגועה, לא, הוא עושה עם הזנב כזה מצחיק. ממש הוא עושה עם הזנב. אני רואה שאת לוחצת עליו כבר. לא, אני לא לוחצת, אני רק שם את היד, לא לחצתי. אני מרגיש את זה גם. אתה מרגיש שהוא מתקפל? לא, אני מרגיש אם נוח לו, לא נוח לו. כן, לא לחצתי, פשוט שמתי את היד ככה. לא לחצתי עליו. את שומעת את הקולות שהוא מוציא? כן. אני שומעת, אני מרגישה אותו פה. את תרגישי שהשירים שלו... שהם מתכווצים ומתנרפים. וואו, זה יופי. תראה, הילד שלנו... תחייך, עושים לך את זה. הילד שלנו נעשה כזה פחדן, חבל על הזמן. שמתי לב. אם אתם רוצים...